הכיבוש של ירושלים לא הייתה שייכת לעם היהודי. אני לא מבין איך זה הגיוני. אריאל, אין לי מה לדבר. יש לי הרבה עבודה על הראש. נלך לסבא, ובטוח אשמח לענות לך על כל שאלה שקשורה לירושלים. סבא יהודה? מה הקשר של סבא יהודה לירושלים? מה הקשר בין סבא יהודה לירושלים? וסבא יהודה נולד לירושלים. שם הוא גדל, הוא מתחנך כילד, מתחיל מלחם עליה. ככה נלחם בצבא. הוא היה בין אלה ששחררו את ירושלים. ששחררו את ירושלים? אתה קשורה? אוף, אני לא מבין. איך לך סבא יהודה? בטוח סבא, זה באמת נכון ששחררת את ירושלים? אריאל שלי, נכון ששחררת את ירושלים? הייתי אז בחטיבת 55 של הצנחנים. מוטה גור פיקד עלינו ואני זוכר ש... סבא, אולי תיקח אותי איתך לשם? לאן החמוד שלי? שוב את לא רוצה שאני נלך למתנה? לא, סבא, קח אותי לירושלים, אני נותן לשמוע ממך סיפורים על הגבירה שלנו, לאנשים שגרו שם, להיסטוריה. בבקשה, סבא, בבקשה. אריאלי, תודה שסבא שלך, אבל לא כל כך צעיר לירושלים. אך, אין פה ירושלים, כל כך יפה, כל כך זכאי לעלות, קדימה, בוא צופי בקוקורים בקורים. היום, כף חד ביה, תו שיננבר, אנו מציינים 49 שנים לאיחוד אל ירושלים, לספר, לשיר ולהלל את ירושלים בירת ישראל. לירושלים 70 פנים ו-70 שנות. יש ירושלים של מעלה, יש ירושלים של מטה. יש ירושלים של עצב וגם המון שמחה. עיר עם המון אדם, עיר עם לב אדם. ירושלים של שלום, ירושלים של שלום. ירושלים, עיר המקדש וירושלים כמגנט לדתות. ירושלים עם כותל אדמות וירושלים... ירושלים עם צבע חמישה מפורסמות. הרב אליהו, הרב בית עליו נבנה בית המקדש. עליו נטעו מצא זית נהן, מסוי זה מזית זכן, נורא כזר. הר ציון, על הרבה, נמצא כאילו דוד המלך. הר הצופים, עליו הוקמו אוניברסיטה העברית ובית החולים הדסה. הר הרצל, בוא נמצא כמו של ימין זאב הרצל, חוזה המדינה, בוא גם קובעים גדולי האומה, ומגיע. אנו מזמינים אתכם לצאת איתנו למסע בזמן ולהכיר את העיר ירושלים. בני ישראל גדלו את עצמו, קיבלו את התורה והפכו לעם לחפש את עצמו במצרים ושבו לארצם. ידעה הארץ במשך דורות רבים, מנהיגים ושופטים שקמו ועבדו עד שהגיע דוד המלך. דוד המלך כבש את עיר היבוסי, הלא ירושלים, ולכן נקראת היא עיר דוד. לפני 68 שנה, בשנת תשנ"ח, ניתנה הסכמה על ידי האומות המאוחדות לתת לנו את הזכות למדינה עצמאית. כך הכריז דוד בן גוריון. תפתח לרווחה את שערי המולדת לכל יהודי ותעניק לעם היהודי מעמד של אומה בת חיות בתוך העמים. לפיכך התכנסנו, אנו חברי מועצת העם, נציגי הישות העברי והתנועה הציונית, ביום סיום המנדט הבריטי על ארץ ישראל. ותוקף שותנו הטבעית וההיסטורית. ברגישות החלטת עשרת האומות המאוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. לאחר שקיבלנו את הרשות להיות מדינה עצמאית משלנו, שטחים רבים לא היו בידינו וגם ירושלים ביניהם. 19 שנים הייתה ירושלים עיר חצויה. העיר העתיקה, הרובע היהודי, הר הבית והכותל המערבי היו תחת שלטון ירדני. בירושלים עמד בית המקדש, בו שכנו מלכי יהודה. בספר תהילים נאמר, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי. רק חלק קטן מהחומה שהקיפה את בית המקדש נשאר. צדד זה הוא הכותל המערבי. הכותל המערבי הוא המקום הקדוש ביותר לעם היהודי. גם היום נוהגים אנשים להכניס תיקים קטנים לכותל ומבקשים את אשר ליבם. לפני כ-2,000 שנה הרבעים עשו את בית המקדש. והיום, לפני 49 שנים, בחודש אייר, תשכ"ז החלה המלחמה, 6 ימים של לחימה קשה ואז שוחררו העיר.
והרב שלמה גולדין, שהיה אז הרב הראשי הצבאי, התרגש כל כך, הוא תקע בשופר, וכולנו מכינים.